תרשו לי לומר, אני גם מתרגש. אני רוצה להודות לכל אחת ואחד מכם שהתייצב כאן כנגד האלימות ובעד השלום. נלחמתי כל עוד לא היה סיכוי לשלום. היום אני מאמין שיש סיכוי לשלום. וחייבים לבצע אותו. תמיד האמנתי כי מרבית העם רוצה בשלום. מוכן ליטול סיכון השלום. אלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה הישראלית. יש לגנות אותה? היום, י"ב בחשוון, תשפ"א. רבע מאה חלפה מאז אותו לילה קודר, שבו נרצח יצחק רבין, ראש ממשלת ישראל. אנחנו לא שכחנו. שלוש יריות נורו בלילה ההוא, בסיומה של עצרת השלום. שלוש יריות ששינו את פני המדינה. לקריאת יזכור, הקהל מתבקש לעמוד. יזכור. נזכור את הרעות אשר ליוותה את דמותו, דמות החייל, הלוחם והמפקד, שר צבאות ישראל מאז ימי הפלמ"ח וצה"ל. נזכור את הלוחם אשר החל להגיע אל היום בו יוכל לקטט את חרבון המזמרה, לשבת תחת גפנו ותאנתו בעין מחריד וליהנות מפרי השלום. נזכור את המדינאי אשר חזה עתיד אחר לעם ישראל, אשר לחם את מלחמת השלום ונפל על פתחה של תקופה חדשה. יזכור וינצור עם ישראל את זכרו של ראש ממשלת ישראל, יצחק רבין, זכרונו לברכה. ישכיל עם ישראל ויתאבל על חזון ושליחות אשר חדלו. יזכור אלוהים את נשמת יצחק בן רוזה ונחמיה רבין, חייל, מפקד ומצביא. מדינאי חולם ומגשים, אשר נקטף בכדורי מרצח בין עמנו, מעולם העשייה, עולם השלום ועולם החזון. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. הקהל מתבקש לשבת. אני מתכבדת להזמין את מנהלת בית הספר, הגברת ליאורה אגין, לשאת דברים. תלמידים ומורים יקרים, בימים אלו אנו מציינים 25 שנים להירצחו של יצחק רבין, מי שהיה באותה עת ראש ממשלת ישראל, ושעל שמו נקרא בית ספרנו. הרצח שבוצע על רקע פוליטי גרם לזעזוע בישראל, ואף היו לו השלכות רבות על המצב הפוליטי במדינה. בחודשים האחרונים סוערת המדינה הדמוקרטית שלנו, ולא אחת אני תוהה האם למדנו משהו מהרצח של רבין, ולא אחת לצערי מתעורר בי הספק בעניין זה. על אף שיצחק רבין היה דמות פוליטית אשר ייצגה את אחד מהמחנות הבולטים בפוליטיקה הישראלית, עם שלם ביקה את הרצחו של אדם אהוב ללא קשר לדעות פוליטיות. ואין זה פלא, יצחק רבין היה שמורת טבע באישיותו, מפקד ומנהיג, אדם צנוע ונחבא אל הכלים. חשוב מאוד שנציין לעצמנו שהיום הזה הוא יום זיכרון לאירוע טראומטי בהיסטוריה של עם ישראל, עם ששב מן הפזורה למולדתו ובחר להתנהל על פי עקרונות יסוד של השיטה הדמוקרטית. אירוע רצח של ראש ממשלה בישראל, רצח בידי בן בליעל אשר התנגד לדרכו של רבין ולקח את החוק לידיו תוך רמיסה בוטה של הזכות לחיים ותוך רמיסת הדמוקרטיה. יצחק רבין הקדיש את חייו ופועלו למען ארץ שאותה כה אהב, והמורשת שלו היא לא רק השלום עם ירדן, היא לא רק ההסכמים עם הפלסטינאים. עלינו לזכור שהמורשת של רבין היא גם, ואולי בעיקר, לגלות סובלנות בחיי היומיום שלנו, להיות מסוגלים לכבד דעות, אמונות, השקפות, מחשבות ותרבויות של אחרים, לכבד את זכות הזולת להבעה עצמית מבלי לפגוע בו עקב היותו שונה. בחברה הישראלית היו מאז ומתמיד, ועדיין ישנם שסעים לא מעטים
שפורצים ביתר סט בחודשים האחרונים, שסעים בין חילונים לדתיים, בין יהודים לערבים, בין ימין לשמאל. נכון יהיה שנגלה רגישות לאחר וננהג כלפיו בכבוד בשל היותו אדם. נכון שנהיה אכפתים כלפי בעלי צרכים ייחודיים בחברה, כלפי חלשים. מורשת רבין שם נרדף לה, סובלנות, אבן יסוד בדמוקרטיה, או כדבריו, אין לי נכסים, יש לי רק חלומות להוריש לדורות הבאים עולם טוב יותר, מפויס יותר, עולם שנעים לחיות בו. אין זה הרבה מדי. אז היום, ברגעים המיוחדים האלה, בהם אנו עוצרים את מרוץ שגרת היומיום שלנו, בואו נחליט שמעתה והלאה ננסה יחדיו להיות מעט יותר סובלניים זה לזה. בואו ננסה קצת יותר להגשים באמת את החלום של יצחק רבין, ואם נצליח, אשרינו וטוב לנו. כי ראיתי עדקי נעלמת ביער סבוך בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת רגלה ננעצו היכו שורשים אנשים שחיים רק תככים ומזימות יש ששואלים שאלות ואין תשובות יש כאלה מלאים רק טענות ודרישות אבל סיבוב וחוזר לאותה נקודה מה שהולך חייב לרדת איך לוקחים את הכל במידה כולם מדברים על שלום אף אחד לא מדבר על צדק לאחד זה גן עדן לאחר גנום כמה אצבעות על ההדק כולם מדברים על שלום אף אחד לא מדבר כמה אצבעות על ההדק
אני הייתי תלמידה בחטיבת הביניים, בדיוק כמוכם. אני זוכרת שחזרתי ממפגש חברים, כיתה ט', מוצאי שבת. ואז פתאום הודיעו שעצרו את החדשות, אמרו שראש הממשלה נורא, אבל גם אמרו בהמשך, כדורי סרק, כדורי סרק, ועדיין ככה לא ידעתי בדיוק מה קורה. פשוט קפאתי, התיישבתי במקום, ומה שאני הכי זוכרת זה ש... בני הבכור רץ, נגע לי ככה בפנים ושאל אותי, אמא, אמא, מה קרה? ניסו להסביר לנו, לדבר איתנו, אני חושב שהמורות היו עצובות. והנה באמת רואים בעצרת שמישהו יורה על יצחק רבין, והרגשתי זעזוע, זעזוע מאוד. אני לא האמנתי, אני קמתי ואמרתי שזה לא יכול להיות, בטח טעות, ואם הוא נורא אז אולי הוא רק נפצע קל. ואין כל כך קשה להקל את הידיעה, אז אני זוכרת שהלכתי בבית לאורחים עוד אוכל ועוד שתייה, רק לעשות משהו, רק להרגיש שהכל מתנהל כרגיל, כי הכל נראה ממש לא רגיל. ובאותו הרגע הרגשתי שהדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה פשוט לחזור הביתה. כאילו, לאסוף את עצמי ולחזור הביתה, כי זה היה מין שוק כזה שבאמת לא האמנו מה יכול לקרות. היה אלם גדול, שוק. אכזבה, כאילו משהו, האדמה רועדת מתחת לרגליים, תחושות שלא הכרנו, איך זה יכול להיות במדינה שלנו, יהודי רוצח יהודי, היה אלם גדול. רצח ראש הממשלה, יצחק רבין, בסתיו 1995, עולה תופעה חברתית עממית. נוער הנרות הפתיע גם את גדולי הציניקנים, כאשר מאות תלמידי תיכון, בני נוער, חיילים וצעירים התקפצו מדי ערב בימים שלאחר הרצח בכיכר מלכי ישראל, שהפכה לכיכר רבין. הם שרו שירים, הניחו פרחים, כתבו סיסמאות על הקירות בה תהליך השלום, הדליקו נרות ובחול תחושת האובדן. וכיכר העיר מוארת, רבבות כל לאהביך נהרו אל העצרת, נאספו לראות פניך. את נבוך שמו כילד, את קולך בשיר נתת, הגורל נקש בדלת ואתה כלל לא שמעת. שוב ושוב עובר בירת, מי יכול היה לדעת מה נאמר, ואין מילים פשוטות יותר. שלום חבר, אני חושבת שאנחנו חייבים לצבוע את העתיד בצבעים ורודים כמו שרצה רבין. עתיד חיובי, לשמור על עתיד עם אופטימיות, ולא לאבד תקווה. ובדיוק אני ככה מתחברת להמנון שלנו, עוד לא אבדה תקוותנו. גם רבין רצה תמיד שאנחנו נהיה עם תקווה, ותמיד שנראה את חצי הכוס המלאה. הוא רוצה להנחיל לדורות הבאים חינוך לנחישות ובסבלנות. צריך לגנות האלימות הזאת, מכולם, גם מימין, גם משמאל, כי באמת האלימות מחלחלת לתוכנו ומאוד מאוד אוכלת אותנו. לכבד ולקבל את זה שיש גם דעות אחרות משלנו, וזה בסדר, לא חייבים לחשוב כולנו, אנחנו בדמוקרטיה, אנחנו לא חושבים בדעה אחת. אבל הרעיון הוא באמת לכבד את הדעות השונות, וליצור איזשהו שיח על הדעות האלה, אבל לא בלרמוס דעה כזאת או אחרת, אלא לכבד את השוני בין הדעות האחרות. אני חושבת שמה שחשוב הוא שנלמד לקבל את האחר והשונה מאיתנו, ולהסתכל על אדם כאדם, על האופי שלו, על החמימות שלו, על הטוב שבו,
ולא לאיזה לאום הוא משתייך, או לאיזה דת, או לאיזה מופלגה הוא מצביע. זה בכלל לא משנה. לפני 25 שנה רבין האמין שצריך לתת הזדמנות שווה לכל הילדים, גם לאלה שקשה להם יותר, ומצבם בזמן הנתון מאתגר יותר, ואנחנו ממשיכים היום גם עם הפרויקט וגם עם הרוח של הפרויקט, של לראות בכל ילד את היכולת התמונה בו, ולתת לו את מלוא התמיכה, כדי שהוא יהיה אזרח שווה בין כולם. זה בסדר שנסכים שאנחנו לא מסכימים, אבל בואו נעשה את זה בצורה מכובדת, בצורה מנומסת. אני מקווה מאוד שזה היה הרצח האחרון שהוא רצח פוליטי. לכבוד מר יצחק רבין, בשירך האחרון שרת לשלום, וחלקנו אומרים כי זאת צוואתך שלום. וגם אני, כמו אותם אנשים, אמלא אחריה בלב שלם. אך עם שורה אחת איני מסכימה, שאינני הולכת אחריה בלב שלם, והיא, אל תביטו לאחור, אני יכול להלחים. כיצד אוכל, האם זוהי הדרך הנכונה להניח לאחד כמוך, בלי מבט נוסף לאחור? האם אין אפשרות להמשיך בדרך השלום בה התחלת, ועם זאת, לזכור, לכבד ולהתאבל על מותך? על מות של אבי ישראל ומנהיגיה, חבד לי על גודל העבדה, ולכן סלח לי, סלח לי שלא אמלא אחר שורה הזאת בצוואתך. כאן לא יועילו לו שמחת הניצחון ולא שירי הלב. לכן רק שיר שיר לשלום, עתיד חשוב.
שירו שיר לאהבה ולא למלחמות. עשרים וחמש שנים לאחר הרצח, עדיין כואב לשמוע על רצח יצחק רבין ז"ל. רבע מאה לאחר הרצח, המחלוקת הפוליטית הלגיטימית בין ימין לבין שמאל עדיין מטרידה את החברה הישראלית. 25 שנים לאחר הרצח, אנחנו עדיין מבינים שאלימות בכלל ומעשה אלימות קיצוני כמו רצח בפרט לא פותרים שום דבר. רבע מאה לאחר הרצח, אנחנו רוצים לדעת יותר על האיש שתרם כל כך הרבה לבניין הארץ והמדינה ושילם על כך בחייו. 25 שנים לאחר הרצח, אנחנו פועלים בדרכי שלום ואחווה עם מדינות העולם ובתוך העם. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לעמוד.